הסוס, כתבה ריקי זקן. הסוס דוהר דוהר, הסוס דוהר מהר. רץ עם הרוח, רץ הסוס, שמח. זנב הסוס ארוך ומסורק, וגופו חלק חלק. זנב הסוס קופץ כשהסוס צוהר. הסוס דוהר דוהר, לאן הוא ממהר? אל סבא, לשדה הגזר. ובשדה הכתום זולה לסוס גזר, ועוד גזר בלי סוף. כי גזר אוהב הסוס מאוד, גזר כתום, גזר לסוס בכל חלום. וקש צהוב בערימת, בערימות, והשמש נעימה. אני והסוס נתפוס תנומה. סוף.